בשעות הבוקר המוקדמות המתקפה על חומס חודשה. השבוע בירת המהפכה הפכה למוקד ההפגזות המסיביות מצד צבא הנשיא אסד. ולפי מרכז המעקב אחר זכויות אדם בסוריה, מאז יום שישי האחרון נהרגו בעיר למעלה מ-400 בני אדם. לפי דיווחי האופוזיציה, צבא אסד נכנס לבתים וטובח במשפחות שלמות. התושבים שעוד נותרו בחיים בעיר הרוסה לגמרי מנסים איכשהו לשרוד. לפי הדיווחים, אזורים שלמים נותקו מהחשמל, והתושבים בקור עז וללא אוכל בקושי מתקיימים. If you want to buy anything like groceries or milk or food, you can't. Anytime we try to go and get something, they shoot at us, whether it's a child, a woman or a man. 2 or 3 days ago they killed a teenager at the end of the street. He was holding a piece of bread. ובינתיים, מדינות העולם ממשיכות לחפש אחר הפתרונות להפסקת האלימות. טורקיה היא אחת מהן. שר החוץ הטורקי אחמד דבוטוגלו אמר היום כי מדינתו רוצה לקיים ועידה בינלאומית שתביא להפסקת ההרג. סין, שהטילה וטו במועצת הביטחון, הבהירה היום כי מנהלת מגעים עם כל הגורמים הרלוונטיים בסוריה, כולל אלה המייצגים את האופוזיציה. 叙利亚政府应该切实兑现改革的承诺，尽快开启各方广泛参与的包容性的政治进程。 במקביל מסתמן כי הליגה הערבית והאום מתכננים משלחת משקיפים משותפת לסוריה. השאלה היא, האם המשלחת החדשה תוביל לפתרון אחרי שהקודמת לא ממש צלחה? The situation is not favorable. And it seems that parties are still just taking weight. I urge them that while this situation may look fragile and volatile in the region, this is the right moment to enter into negotiations. גם כאן בחיפה, הפגנה נגד אסד, בה השתתפו יהודים, ערבים וגם דרוזים. בימים האחרונים נעשים ניסיונות רבים של הקהילה הבינלאומית למצוא פתרונות חלופיים למועצת הביטחון. כי שם, כפי הנראה, המדינות לא יצליחו להגיע בנושא לשום החלטה.